למה לכתוב קרקס? עכשווי. לכתוב קרקס בגלל שכמו בכל דבר אחר, כשכותבים תוכנית, אז אחר כך הרבה יותר קל ללכת to follow the footsteps, כמו בכל אומנות אחרת שכותבים אותה. ואת זה כבר אמרו גדולים וטובים ממני. אם אנחנו רוצים שהקרקס העכשווי יהפוך להיות חלק מהמורשת ההיסטורית התרבותית של העולם, ואנחנו רוצים מאוד שזה יקרה, צריך לכתוב אותו. צריך שיהיה רפרטואר קרקסי. On a choisi l'immigration. On a dit, on l'a choisi le plus large possible. Mais après, on va raconter une histoire, nous. Voilà. Et il me semble me souvenir qu'on a fait des petits dessins. D'abord, on a fait de la documentation. On a fait une recherche. Et donc, c'était là déjà le début du concept auquel on est arrivé après avec Eran, de filmer les artistes dans les lieux réels d'immigration. On imagine des choses, mais on ne fixe pas fermement ce qui va se passer. Ça, c'est extrêmement important. Ça, c'est très important. Donc, on a une écriture, mais une écriture qui est précise dans une description possible. C'est un scénario. Donc, on rêve impossible. On reprend le cahier, on refait des dessins, et des descriptifs, tu te souviens, comme ça? Oui, tout à fait. Périodiquement, on revenait et on disait, bon, alors on a fait ça, il faut écrire. אוקיי, אז אם ברפרטואר עסקינן, אז למשל עם פלוריאן מאוד, שהוא אומן קרקס יחיד במינו בעיניי, הייתה לי הזכות לעבוד כבר 4 שנים, ואיתו יש לנו רפרטואר של 3 מופעים שונים שיצרנו יחד, עם 3 דמויות שונות במופעים האלה, ופלוריאן הוא דוגמה מעולה לתהליך הזה שבין הכתיבה לבין האינטרפטציה של האומן, של התפקיד שלו בתוך מופע. של דמות, של פיתוח של דמות מסוימת או האישיות של הדמות, ואחר כך של ההתפתחות הדרמטית שהדמות הזאת עוברת בתוך המופע בינה לבין עצמה, וכמובן בתוך הקשר מסוים שאליו נכתב המופע. Le processus pour moi a été fait d'abord par l'écriture. Et ensuite, on y a mis un scénario. Et après, j'ai intégré la technique de cirque, c'est-à-dire le machinois. Et après, faire plus un travail au niveau par rapport à la musique, à trouver des tops, par rapport aux ambiances aussi musicales. Et maintenant, ce serait plus un travail d'interprétation par rapport à l'environnement, aux images, aux autres, à la structure en hauteur, pour pouvoir continuer cette avancée dans le travail. כל תהליך עבודה הוא שונה לחלוטין, כל תהליך כתיבה הוא שונה לחלוטין. אז למשל ב-Somewhere in Nowhere, שהוא המופע הראשון שעבדנו עליו, הייתה כתיבה מראש שכתבנו ביחד עם גי קררה, ואל תוך הכתיבה הזו נבנתה הדמות של פלוריאן, תוך כדי תהליך עבודה יחסית ארוך. המופע השני שעבורו נכתבה לפלוריאן דמות היה ריבולט 2. כל הזכויות שמורות, שם נכתבה לו דמות קומית, שהיא בעצם נכתבה תוך כדי הרזידנס הראשון של העבודה על המופע. ידענו בדיוק מה אנחנו רוצים שהדמות תעשה, ומתוך מה שידענו שאנחנו רוצים שהיא תעשה, נבנתה קוריאוגרפיה ונבנתה הדמות. היא דמות קומית של מסיו מישון, ואחרי זה התגלגלו עוד הרבה מאוד דברים אחרים מתוך הדמות הזאת אל הדמות הזאת ביחס לדמויות האחרות במופע. והמופע האחרון שלא נכתבה דמות לפלוריאן זה ריבולט 1, זאת אומרת עבדנו קצת הפוך איתו. הסצנריו לדמות של פלוריאן בריבולט 1 נכתבה תוך כדי נסיעה, בפקקים בדרך לבת ים. אני הכתבתי את הסצנריו, פלוריאן כתב אותו על נייר, ואז הוא חזר הביתה, עבד על זה ביחד עם המוזיקה, ואז נפגשנו שוב לרזידנס של עבודה של שבועיים במרסיי, ששם נכנסנו לתוך פרטי הפרטים של הדמות. אבל הדמות שלו כבר הייתה כתובה מראש, זאת אומרת, היה לו בסיס מאוד מאוד איתן לעבוד עליו, וזה היה תהליך מאוד מאוד מפתיע, קצר ביותר שאי פעם היה לנו. Ah oui, ouais, même si c'est du cirque, je trouve que c'est important, du moins pour moi, pour le public, que ça ne devienne pas du cirque traditionnel, où l'artiste vient juste donner sa technique. Oui. אני חושבת שכל אחד משלושת התהליכים האלה היו מרגשים,
בדרכים אחרות ושונות. אני לא חדלה להיות מופתעת מהיכולת שלו לפרש את הדמויות שלו בקונטקסטים שונים. ולכן גם אנחנו רוצים לעשות את הפרויקט הזה על הכתיבה והפרשנות לכתיבה של אומן קרקס, שיש לו יכולות מאוד ורסטיליות והרבה ניסיון, ועל העונג שבלעבוד יחד, כשבעצם אם אני כותבת משהו, אז יש איזושהי סינרגיה שנוצרת בין הכתיבה לבין הפרשנות של האומן, והיכולת שלו לבטא או לבצע דברים, אם במשחק, אם במיומנות הטכנית, ואם בכלל באושר של העולם שהוא מביא איתו אל מה שהוא מקבל כתוב.